נכשלת בבחינה? הוכשלת בבחינה? בנוף המחאות החברתיות, הנה עוד אחת. מתמחים בעריכת דין יוצאים נחרצות כנגד לשכת עורכי הדין, לאחר שבבחינה האחרונה לפני כחודש, לראשונה, היו יותר נכשלים מעוברים. הנתונים הפנטסטיים האלה הגיעו לשולחנה של ועדת החוקה, חוק ומשפט בכנסת, במטרה לעשות סדר, אולי גם צדק. הבחינה הייתה בלתי עבירה, קשה מאוד, אלה ש... דואגים לבחינות האלה, אלה שעושים את הבחינות האלה, עושים כל מאמץ להכשיל כמה שיותר אנשים. שוק העבודה סובל מיצף של עורכי דין בשנים האחרונות. לשכת עורכי הדין תולה את האשמה בגידול בכמות הסטודנטים הניגשים לבחינות מהמכללות שמורדים את רף הציונים. ויש מי שתולה את האשמה דווקא במי שקובע את כללי המשחק. לא יכול להיות מצב שמשנים את כללי המשחק תוך כדי המשחק. החלטתם לעצור את כמות האנשים במקצוע הזה? תעשו את זה לפני הבחינות. ההסמכה שלנו תלויה במזל. אנחנו 4 שנים למדנו, השקענו מאות אלפי שקלים, וההסמכה שלנו תלויה האם נפלנו על ועדה קלה או ועדה לא קלה. אז ל-52%, יותר מ-1,000 אנשים אם תרצו, המזל לא יאיר פנים. מבחן לשכת עורכי הדין מורכב מ-100 שאלות אמריקאיות, שכדי לעבור אותו יש לקבל ציון 65 ומעלה. המתמחים עכשיו יאלצו להמתין חצי שנה, מחוסרי עבודה וללא דמי אבטלה, מטילים דופי לא רק ברמת הקושי של הבחינה הפעם, אלא גם באמינות המבחן כולו. החברה צריכה לשאוף לכך שבאמת יהיו עורכי דין טובים. לא הסעד שנקרא היום מבחני לשכת עורכי הדין, הוא הפתרון לכך. בדיון היום נחשף פרט נוסף, עליו לשכת עורכי הדין לא מדברת בגלוי. עורכי דין פרטיים מחברים שאלות תמורת כסף, דבר שמעלה ספק נוסף, האם הבחינה אכן הייתה ראויה. האחריות היא של הוועדה, היא זו שדנה באותם שאלות, היא זו שמאשרת את השאלות. גם אם השאלה מגיעה ממקור חיצוני לוועדה, הוועדה היא זו שמאשרת אותה. לשכת עורכי הדין אומרת היום בתגובה כי ניסוח שאלות הבחינה אינה באחריותה וסמכותה של הוועדה הבוחנת ולא באחריות לשכת עורכי הדין. הרכבה וסמכויותיה נקבעו בחוק והיא אוטונומית לחלוטין. לאחרונה הוקמה ועדה בראשות מנכ״ל משרד המשפטים דוקטור גיא רוטקוף שתבחן את מתכונת בחינות ההסמכה לשם קבלת רישיון עריכת דין ואת הצורך בגיבוש המלצות לשינוי או תיקון הבחינות במתכונתה הנוכחית. יש פה כרגע גם כנראה במערכת לגבי ההתמחות בכלל. צריך לבדוק את זה. אז בסדר עכשיו. עד שדוקטור גיא רוטקוף ימציא את הממצאים שלו זה עוד שנתיים. משרד המשפטים בינתיים לוקח את הזמן ולא ממהר להסיק מסקנות. בינתיים חבר הכנסת רותם, יושב ראש הוועדה, קורא לשר המשפטים להוריד את הציון העובר בבחינות הלשכה ל-60 בלבד. צעד זה בי מתקבל, ייתן למאות אנשים כבר מחר בבוקר להפסיק להיאבק וסוף סוף להגשים חלום.